נראה כפר בדרום לבנון. חיזבאללה מאחסן טילי אישיות, רקטות, משגרים וכלי טיס בלתי מאוישים בתוך בתים אזרחיים בחסות האוכלוסייה הלבנונית, מחבלי חיזבאללה, אשר מסתירים טיל שיוט בבית אזרחי לגמרי, בו הם מייצרים פתח מיוחד, יהודי, לשיגור הטיל. ממנו הם מבצעים שיגור של הטיל לעבר שטח מדינת ישראל. כאן ניתן לראות כיצד זיהינו את המחבלים, פותחים את הפתח היהודי במבנה וחושפים את הטיל. אנחנו זיהינו זאת מהאוויר, ובהתאם לכך ביצענו תקיפה ממוקדת, חיסלנו את המחבלים, ומשם תקפנו באופן מדויק את המבנה ואת הטיל רגע לפני שהוא שוגר.